תשכ"ז על ידי חיילי חטיבת הצנחנים 55, היא חטיבת כובשי ירושלים. ואז הוא אומר, לא, תתקן, שחררי ירושלים. שחררי ירושלים. אנחנו מחזיקים אותי ככה בתחת שאני לא אפול, מניף את הדגל, התרגשות עצומה, דמעות וסערת נפש אדירה. עכשיו, כדי שאני לא צריך לדבר על המשמעות. אמרו לי לדבר על המשמעות. זה מתוך ספר שיצא עכשיו גם כן. אנחנו מניפים את דגל ישראל על המבנה, על הסבכה מעל הכותל. עומדים קבוצה קטנה של 9 לוחמים, ואלי לנדאו מצלל. חלקנו מניפים ידיים לשמיים. יגאל שפר עם הרובה בעיקרון. זה דרך אגב, הוא תפס רובה קרבין של הליגיון שם. לא שאגות הורי, כמו המנצחים הסובייטים מעל הרייכסטאג בברלין. גם לא זעקת הקרב של חיילי המרינס בגואדלקנל. לנו זה רגע עמוק עמוק, חרישי ומסעיר לב. ממש תחושה פיזית של כיסופי הדורות. הנה חוזר העם היהודי, הקדום והנצחי, בעוז, בתעצומות נפש, באמונתו היוקדת, ובכוח כיסופי הדורות, מצליח לקום, להתרומם מהגלות. מתוך אפר השואה, מתייצב על רגליו, ובמלחמת גבורה שב לחזור ולשלוט בגורלנו, כאן, במרום הר הבית בירושלים. סטמפל, אנחנו שרנו התקווה, נעמדים בשורה ושרים התקווה. סטמפל עומד על ידי עד הנה, אבל פי 4 בעובי. כובע פלדה, אין צוואר, בלי צוואר, זה ישר על הכתפיים. סטמפל מצדיע. אני רואה את היד שלו רועדת, מסתכל, סטמפל, הסלע הקשוח הזה, דמעות יורדות לבלתי אחי. אנחנו שרים את התקווה, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. סטמפל זייפן היום ונורא. אבל, לא בדמעות, חבר'ה, אני לא מגזים בכלום. הוא מושך אותי אחורה, שאלי לנדאו המנוול לא יצלם אותו, ככה עם הקסדה. הוא אומר לי, תחזיק אותי ככה ביד, זמוש, אם הסבים שלי היו יודעים אי פעם, שאני אגיע להנה, סבי הסבים שלי, אני אגיע להנה, כותל מלאבי בירושלים, צנחן, נעלי צנחנים, מעוזי, 1000 פעמים הם היו רוצים לתת את החיים שלהם, רק בשביל לדעת שפעם זה יהיה. מסתכל למטה, בכותל, החבר'ה שלנו תפסו, זה דוב גונר והחבר'ה שלו, 2 ליגיונרים, רואים אותם, כפיות אדומות, ידיים למעלה על הקיר, מחזיקים אותם ככה, הוא מסתכל מלמעלה. הוא אומר, זה לא חשבון עם חיילים ליגיונרים, זה חשבון עם חיילים רמאים של טיטוס. הוא לא צחק. הוא ככה בדמעות. ואז הוא קורע לי את היד אמיתי, ואומר, אף פעם לא נעזוב. אנחנו לא נוותר על המקום הזה לעולם. בספרו כותב דני כי סיפור מורשתו של הדגל הוא למעשה סיפורו ההיסטורי של העם היהודי המכיל פרקי מלחמה וגבורה רבים, בהם סיפור גבורתם של מורדי גטו ורשה, עלילותיהם של המתנדבים לצבא הבריטי בשתי מלחמות העולם, מאבקם של המעפילים בדרכם לחופי הארץ,
כמו גם המבצעים הצבאיים לפני ואחרי הקמת המדינה. בכל אלה היה הדגל העברי מונף ויכול היה לספר את סיפורם של הלוחמים. אחד מפרקי הגבורה האלה שייך ללוחמי המוצבים על גדות התעלה, שהיו הראשונים להיקלע לתופת של מלחמת יום הכיפורים. בין אלה גם לוחמי מוצב המזח שנפלו בשבי המצרי וחוו חוויה קשה הנוגעת לדגל ישראל. אני מזמין את אחד מלוחמי המוצב, אורי ארנפלד, לספר את סיפורו של הדגל ביום נפילתו בשבי. איפה? אורי? ארנפלד? ערב טוב. קודם כל אני לא מבין מה הפרוטקציה הזאת שהקבלת אותי ל10 דקות כשקודמיי שפכו חופשי. אבל בתור חבר שלכם, חטיבה 35, אומנם צעיר, אבל מהקומתות האדומות, אני המתחתי בה, כמוהם. ערב טוב לכם, אורחים יקרים, מכובדים, חברי דן. אני אקח אתכם 43 שנה אחורה, מוצב המזח, אחרון מוצבי התעלה, שמחזיק מעמד במשך 180 שעות באחד הקרבות הארוכים ביותר, כשאנחנו מול העיר סואץ, וכבר רואים כיצד קו בר לב קרס ונכבש על ידי הצבא המצרי, ולמעשה מוצב המזח אחרון המוצבים בקו. וביום השמיני ללחימה, ואני בגורלי מתחת לתורן של דגל ישראל, של עמדת התצפית של המוצב, נלחם במשך 180 שעות. ביום השמיני למלחמה אנחנו מקבלים פקודה משר הביטחון דאז משה דיין להיכנע, מכיוון שצה"ל לא יכול לחלץ אותנו. ובאמת זה מה שקורה, אנחנו נכנעים על פי פקודתו של שר הביטחון דאז, חוצים את התעלה אחרי משא ומתן שנערך עם הצלב האדום, אנשי הצלב האדום, יושבים למרגלות העיר סואץ, ומבין ההריסות יוצא גנרל מצרי, מקים 3 חיילים מבין הקבוצה שלנו, שם אותנו על סירה ומחזיר אותנו למוצב. אנחנו חוזרים למוצב, אני ביניהם, בין השלושה, ואותו גנרל מוציא דגל ישראל, שאתם היה לכם אותו בפאוצ'ים ובכיסים, אצלנו הוא היה מונף על התורן, אבל הוא היה קרוע מההפגזות של 180 השעות האלה. אותו גנרל מצרי מוציא דגל ישראל חדש לגמרי, פורס אותו, ומבקש ממני לקפל אותו ולמסור לו את זה, סבא, מה זה? ואז נותן לי את הדגל של הצבא המצרי ופוקד עליי להניף אותו על התורן של הדגל שלנו. ולמעשה אנחנו יכולים לראות פה את 3 חיילי מוצב המזח, אני האמצעי, אותו גנרל מצרי, ואחרי שאנחנו מניפים את הדגל של הצבא המצרי על מוצב המזח, ולמעשה באותו רגע אפשר להכריז על קו בר לב, קו המוצבים, כעל שייך להיסטוריה וכולו בידי המצרים. לימים, אין לך את התמונה הזאת, אבל לא נורא. יש? אמרת לי 2 תמונות, עכשיו יש 3. לימים, באותו מעמד נתתי נדר, אם יום אחד יהיה לי בית, אז דגל ישראל יתנופף עליו ויתנוסס עליו בגאון, לא כנהוג בקרב רוב עם ישראל בחגים, ובדרך כלל זה ביום העצמאות. אצלי הדגל כל ימות השנה, ערב יום הזיכרון פחות או יותר יש טקס בבית ומחליפים לדגל חדש.
דגל מכובד של 2.20 מטר על 1.80 מטר, גדול מאוד, עם תורן של 5 מטר גובה, וכולכם מוזמנים לירושלים לראות אותו. אני, בגלל שאני צעיר יותר, אז אני יודע לעמוד בזמנים, למרות שהייתי בצרכנים, שהם לא יודעים. אני מברך את דני ידידי, בהצלחה רבה. הייתם שם? אני, עכשיו היו חטיבה ירושלמית, גדוד 68. עד מתי תאכל החרב? שואל שמולי קראוס בשירו "אם". אני מזמין את חבורת הזמר נס קולית בניצוחו של אילן גלבוע לשיר את השיר. ובעוד חבורת הזמר יורדת, אני מבקש מאחד הבאסים, דני בירן, להישאר כאן. זה מקרה.
כפי ששמתם לב ודאי, הכתיבה אינה עיסוקו היחיד של דני. כבר הזכרנו את עיסוקיו בתחום התיירות, ויכולתם כמובן להבחין שגם השירה בחבורת הזמר תופסת חלק משמעותי מחייו לצד עיסוקים רבים נוספים. דני, ספר לנו על המסע האישי שלך בעקבות המורשת ההיסטורית של דגל ישראל. רגע, סליחה דני, אני רוצה להפריע לך רגע. להודיע שגם אני... זה אח שלי הגדול ואני לא משחק איתו כי הצ'פחות אני עוד זוכר מ... לא שומעים. גם אני לא שומעים אותך. אני בהזדמנות זאת הפקתי גם אני את הספר על הדגל והחלטתי שעכשיו זו הזדמנות להציג אותו כי שני ספרים בכרטיס אחד. אז הבאתי לך אותו, זה העותק היחידי שיש. וואו. וואו. לא, יש בהם שקיות עכשיו. לא נסתובב לפה. אני לא אוותר על השקיות. צד ימינה. מה זה דני? יפה מאוד. זה הגדול. אני לא הולך לספר את הסיפור שלי כבר. חלקים מהסיפור כבר שמעתם כי זה מתקשר למה שאורני סיפר, זה מתקשר למה שזמוס סיפר. אני הייתי שם, גם עם סטמפל וגם על כיפת, הכל בספר. אז אני לא אעריך כי הכל כתוב שם. אני רוצה, היות והספר, זה היה רק הפתיח לספר. ממנו הספר הולך לכיוונים, הוא יורד לשורשים של הצבע והמגן דוד והפסים הכחולים. והוא ממשיך אל מעמדים חשובים נוספים שבהם הדגל שימש, בעצם מה שמתקדם בספר זה שהדגל יודע לספר. והדגל בעצם שלנו מספר את סיפורי העם היהודי ומדינת ישראל. הציונות ומדינת ישראל. וכשתסתכלו פרק אחרי פרק בספר, אתם תגלו בעצם את הפרקים הללו. אז את זה אני מספר, אבל אני רוצה לדבר על אנשים שנמצאים כאן ואחרים שלא הגיעו, שמאוד חשוב לי להזכיר אותם. קודם כל, דיברו על זה שאני הייתי על כיפת הזהב עם יבלו, מיכאל יבלו, שהוא היה חבר, אני חושב שבדיעבד, בהסתכלות אחורה, אני יכול להגיד שאנחנו היינו תאומים צבאיים, כי כמעט כל דבר עשינו ביחד. אורלי היה אומר, בירמן, יבלו, ואנחנו היינו הולכים לעשות את המשימה. אז גם שם היינו, ונמצאת פה חיה ליבלו, והבן ונכדים, נכדות, שזה ממש עורר אצלי התרגשות. מיכאל יבלו נפטר לפני 15 שנים ממחלה, וזה השאיר רק את הסיפור מבחינתנו ואת הצילומים ואת הזיכרונות, ואני חייב להזכיר את זה כאן. היה אמור להיות פה רמי הרפז, טייס שנפל בשבי ועשה את הדגל, אולי אני תכף אציין את זה, אבל אנחנו ניסינו להביא את משה ארנס, שהוא כתב ספר שלם על הדגל שהתנופף בגטו ורשה, בימי מרד גטו ורשה. והדגל הזה, אתם רואים אותו פה, זה הסיפור, זה הדגל בגטו ורשה, מישה בסופו של דבר כנראה לא יכול היה להגיע. אנקה הולנדר, אישה שהיא מעבר ל-80, נחשפתי במקרה, היא הייתה באיזה חוג, ודרך אגב, כשאתה כותב את הספר, אחד הדברים שאתה מאוד מאוד רוצה, זה למצוא גילויים חדשים.
שיהיו, כי יש, מופיעים דברים, חלק מהסיפורים כתובים, אמנם אתה תמיד יכול לדייק, וכבר מצאתי סתירות וויכוחים, כמו הוויכוח הזה עם ראשון לציון שחוזר על עצמו כל הזמן, ובעצם עומד, ואני, ככל שהוויכוח הזה נמשך, הסיפור של הדגל ממשיך לחיות, אז אני בעד. כי מזה אתה עושה את יחסי הציבור בעצם של הסיפור, אבל הסיפור מדהים על האונייה אקסודוס, שהיו עליה שני דגלים, ואני מספר לאן התגלגלו הדגלים האלה ומה קרה בהמשך כשהיא הייתה על אוניית הגירוש. אותה אנקה הולנדר כתבה באיזה חוג של כתיבה איזה פוסט בפייסבוק וגיליתי אותו שם, ומצאתי את המדריכה שלה והיא הובילה אותי אליה. היא היום גרה בחיפה, היא כבר, הנסיעה זה כבר קשה לה להגיע לכאן, היא התנצלה שהיא לא יכולה להגיע, אבל היא סיפרה לי סיפור מדהים על האקסודוס שהכל מופיע שם. או סיפור של אבי נבון, שלצערי לא יכול היה להגיע, הוא נמצא בחול, אני מכיר אותו כי שנינו נמצאים בעמותת מלחמת העולם הראשונה, והוא חשף אותי לסיפור מדהים. אנחנו יודעים על דגל הדיו, אבל באותו יום הונף דגל במעלה עין גדי, רק שלא זכה ליחסי ציבור, זה הכל. כי הדגל באום רשרש זכה ליחסי ציבור, והדגל במעלה עין גדי שכיבושה היה לא פחות חשוב מאילת, והוא כמעט בכתובים לא מופיע, הוא מופיע כסיפור שולי. הדגל מספר את הסיפור של הכיבוש של אזור עין גדי, והנה אתם רואים, התמונה כל כך מטושטשת, זה צולם מפייפר, שהגיע לזרוק להם ממתקים אחרי שהם הגיעו לראש המעלה, ותראו את הדגל שעוד רואים אותו בתוך הטשטוש הזה, אנחנו מצליחים לראות את הדגל שהונף בראש המעלה. או סיפורם של שני שייטים. אני למדתי את זה ממך, את הסיפור של עין גדי למדתי מהסיפור. אז אני אומר, זה דברים שהופיעו בקרן זווית שאלמלא היום המרשתת, כמו שאומרים, ספק אם הייתי יכול להיחשף, אבל אני מכיר אותו, אז הוא חשף בפניי את הסיפור עד הסוף. או שני השייטים האלה, הם הראשונים שנפלו בשבי במלחמת ההתשה, והכל בגלל איזו יומרנות באמצעות דגל ישראל לסמן את קו הגבול באמצע תעלת סואץ. רעיון של משה דיין שהוא רצה להוכיח ליושב על המשקיפות של האו"ם, זה קו הגבול, וחשף אותם להיות